הכוח שבלקום וללכת, על זה אנחנו נדבר היום. למה זה כל כך חשוב להיות מסוגל לוותר, לעזוב, לשחרר, ואיך זה פותר לך את כל הבעיות במערכות היחסים. אנחנו, על זה אנחנו נדבר היום. אני שרנו, אני מנטר לדייטינג, לזוגיות, ואני עוזר אנשים לחזור לציר הכוח. אני רוצה להזמין אתכם בחום להרצאה שלי, יום שני הקרוב, ראשון לחמישי, 8 בערב בתל אביב, על איך לא להיות ילדה טובה, ובמקום זה להיות אגואיסטית, להיות נאמנה לעצמך, ואנחנו נדבר על 7 צעדים כדי לגרום לו לרדוף אחרייך, כלומר לחזור לציר הכוח שלך. כל הדברים האלה, כל הגודיז האלה בהרצאה של שעה, אתם מוזמנות, יש כאן לינק להרשמה, מספר המקומות מוגבל, בבקשה. אז כן, מה זה לקוח לקום וללכת? למה אנחנו בחרדת נטישה ביחסים? למה אני מאבד את עצמי? למה אני לא מצליחה לחזור לעצמי? למה אני לא עצמי בכלל? למה קוראים לי כל הדברים האלה? למה אני פתאום גמגמת? למה אני מאבד את עצמי מול בחורה שאני נורא רוצה? למה? למה זה קורה לנו כל הזוועות האלה? למה מישהו שאנחנו לא רוצים זה לא קורה? הבעיה היא הרצון. הבודה אמר את זה לפני 2000 שנה. האחיזה. כל הסבל בא מהאחיזה. אם אני יודע לעזוב, הכל בסדר. אם אני מוכן שיפטרו אותי מהעבודה, אין לי שום בעיה עם אף אחד. לא, תפטרו אותי, הכל בסדר. אם אני מוכן לעזוב, הכל טוב. כל דבר שאתה מוכן לעזוב, הכל טוב. הבעיה היא שאנחנו לא, אנחנו נחזים. אנחנו מאמינים שבלי הדבר לא נוכל להיות. לכן, אם נוכל לעזוב, מיד זה מפעיל גם את הבחור. כשהוא מבין שאת יכולה לקום וללכת, שאת יכולה לעזוב אותו, הוא מוכן להיות הגרסה הכי טובה שלו בשבילך. הוא יעשה הכל, הוא יאבק, אבל כשאת נאחרזת, זה כל בידיו משהו לא יאבק. משהו לא יאבק. הוא רק צריך להחליט אם הוא רוצה או לא רוצה. הוא בכלל מרגיש שדורשים ממנו. כשאת מוכנה לעזוב, כשהוא יודע שיש אופק כזה שבו את משחררת, לא כי את לא אוהבת אותו, כי יש לך סטנדרטים, וכי את לא רואה שום בעיה בלקום וללכת. וואה, איך זה משפיע עליו. אבל איך זה משפיע עלייך? כל הלחצים נעלמים, כל חרדת נטישה נעלמת. אני יכולה להיות עצמי מול כולם. אז הכי חשוב, זה היכולת לקום וללכת ולשחרר. עכשיו, מה יכול לעזור לנו? איך שאני בא להרצות, באים לי הזבובים. מה יכול לעזור? זאת השאלה שאני שואל. מה יכול לעזור לי לקום וללכת, לעזוב ולשחרר? אז אחד, כל האמין, שיהיה בסדר, שאני לבד אסתדר, שיש לי חברים ויש לי קהילה, ואם לא אני אבנה לעצמי, שבטינדר, בביצת הטינדר יהיה סבבה, ולא רק גברים חרמנים ודבילים, יהיה נחמד, אני יודעת להסתדר, אני יודעת למיין, אני יודעת לחיות לבד, אני יודעת להיות בערבים לבד, ובשבתות וחגים, ויהיה בסדר גמור, הכל יהיה בסדר, ודרך אגב כבר נפרדנו בעבר והסתדרנו, בראש אני מאמינה שבצד הזה שני יהיה בסדר, ולהיות לבד זה בסדר, אני יכולה לשחרר. אז הכי חשוב, זה לא להזין את הסיפור של, הוא הכי מקסים בעולם, אני לא יכול לחיות בלעדה, אני אתפרק, אני... תזהרו עם המילים, תזהרו עם המילים, תזהרו עם הניסוחים. אני לא אתפרק, יהיה בסדר, אני אתגבר, התגברתי בעבר, יהיה נחמד, אני נהנית להיות לבד, אני אלמד להיות לבד, יש לי מעגלי תמיכה, רק אם אני הוא חלק ממעגל התמיכה, יכול להיות שצריך לקבוצה שלי, יש לי מעגלי תמיכה, הכל בסדר. אני יכולה לעזוב, אולי יחיד ומיוחד, סתם בחור חביב מחוב הרצל שהקרנתי עליו. ספרו נרטיב אחר, ספרו לעצמכם נרטיב שעוזר לכם שיכולות לעזוב, במקום את הסיפור, אני לא יכולה בלעדה. יש לי חולשה, לא, תספרי סיפור כזה, תגידי, הוא מקסים ואני יכול לעזוב, אני אמצא משהו אחר והכל בסדר. לא, אבל אני כבר מבוגרת, אני כבר זה, אני כבר... תדלקו את הנרטיב הזה, תבחרו נרטיב אחר, ואז את יכולה לעזוב, וכשאת יכולה לעזוב, הכל יבוא אלייך. זה נכון בכל תחום, ובטח בתחום של אהבה. לכן, היכולת לקום וללכת היא משנה, היא עושה מהפך ביחסים, מהפך. בין אם זה בקטנה של, אני יכולה לוותר על הפגישה היום, לבין... אני יכולה לוותר על כל היחסים, הכל בסדר, אני יכולה לקום וללכת. כל היכולת הזאת לוותר, וזה האימון כל הזמן אנחנו צריכים לעשות. כל הזמן האימון לוותר על דברים שאנחנו רוצים. זה האימון הגדול, אם אני יכול לוותר והכל בסדר, ובאמת לא חסר דבר, אני יושב פה, תראו איזה מס גביר והציפורים, מה חסר? הכל סיפור, העבר זה סיפור, העתיד אף פעם לא מגיע. סתם, לא חסר לי פה כלום, אולי איזה קוסטה, וגם זה אני יכול לסדר בלי זה. הכל בסדר, אוויר נעים, מה חסר לי? מה חסר? לא, אבל אם היה לי זה... אז שימו לב, תספרו סיפור אחר, תוכלו לשחרר, תוכלו לשחרר, הכל יבוא אליכם. אם אתם רוצים לעשות את עבודתי, תעשו את זה איתי, אתם מוזמנות שוב בחום. להרצאה שלי, יום שני, 8 בערב, הראשון לחמישי, על את ילדה טובה, את אגואיסטית, ושבעה צעדים.
שיגרמו לו לרדוף אחרייך, אז אתם מוזמנות למקום מקסים בתל אביב, ובכלל אם אתה רוצה את העבודה איתי עם הקורסים שלי, עם ההרצאות שלי, אז יש פה לינקים להכל, צרו איתי קשר ונעשה עבודה ביחד, ונשימה אחת עמוקה, הריח, הציפורים, האוויר הזה, האור של השקיעה, שנייה אחת, תעצמו רגע עיניים, הכל בסדר, שיהיה לכם יום מקסים.